טוב לכולם. כל מי שהגיע להשקה של הספר החדש של עמר דהאמשה, מקום לגור בו ושם בו, קריאה ספרותית ותרבותית בשמות הערביים של הארץ. הספר ראה אור השנה בהוצאת כנרת זמורה ביטן, במכון הקשרים באוניברסיטת בן גוריון. ולכל מי שמעוניין אפשר לרכוש את הספר, נמצא פה בכניסה, ב-50 שקלים. אני דבי, אני עוצרת של זוכרות, של עמותת זוכרות, ואנחנו שמחים מאוד להשיק את הספר פעם ראשונה בתל אביב, אנחנו מגיעים לעמר על שיתוף הפעולה, וכמובן המגיבים שלנו חיים וייס ונוגה קדמן. הספר של עמר חלוצי וחשוב באופן שבו הוא מסרטט את מפת השמות הפלסטינית וגואל אותה ממרתפי השכחה וההדחקה. ידוע היטב כי מדינת ישראל והתנועה הציונית פעלו ועדיין פועלות במחיקת השמות הערביים מהמרחב והחלפתם בשמות עבריים יהודיים. מלאכת השיום הוטלה על ועדת השמות הממשלתית ומשימתה כללה מתן שמות ליישובים, צמתים, פארקים, מעיינות, נחלים ועוד. מאז הקמתה קבעה ועדה אלפי שמות חדשים. אלה הוטמעו במפות ונרשמו על שלטי הכוונה ובכניסות לאתרים. אף שאין שיטה אחת לקביעת השמות, ברי כי המטרה היא אחת, ייעוד המרחב ומחיקת הזהות הערבית, הן מהמרחב והן מהתודעה. הספר של עמר, ובכך חשיבותו, משיב את השמות דרך ההיסטוריה מלמטה, דרך הרעיונות עם האנשים שמשתמשים במרחב, שאינם מאפשרים למערכת להכפיף את השימוש בו, והספר חושף כיצד כל הניסיונות לארגן, למשטר ולמשמע אותו, תמיד מאותגרים על ידי המשתמשים עצמם. אני רוצה להזמין את חיים וייס ואת נוגה קדמן להגיב על הספר, לדבר על הספר, ולאחר מכן עמר ידיב, ואז נפתח את הדיון לשאלות ותשובות עם הקהל. אז אני רוצה להזמין את חיים וייס. חיים הוא מרצה בכיר במחלקה לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון. תחומי המחקר שלו הם ספרות חז"ל וחקר הפולקלור. הוא שימש יחד עם דוקטור אמיר בנבג'י. בן בג'י, כעורך הסדרה מסה קריטית, במסגרתה הספר יצא לאור. בבקשה, חיים. יפה. קודם כל, ממש תודה שהזמנתם אותי. אני מאוד אוהב את הספר הזה, אני מאוד אוהב את עמר, וכיף גדול לבוא לדבר עליו. אני אקרא, ככה זה הקדמה, זה כל מיני דברים. נפלה בחלקי הזכות לערוך יחד עם דוקטור אמיר בן בג'י, ובמידה לא מועטה כלל בשותפות עם מי שהנחתה את עבודת הדוקטור ששימשה כבסיס לספר, מורתו של עמר, שגם המורה שלי, פרופסור גלית חזן רוקמי, הייתה מין עורכת צללים קצת בספר, ותרומה שלה היא מאוד. היא לא הייתה בפנסיה? גם בפנסיה מותר להרוג. כן, בפנסיה. זו כמובן גם הזדמנות טובה להודות לכמה אנשים שלא נמצאים כאן, ובראשם לעורך הראשי של הסדרת מסה קריטית, פרופסור יגאל שוורץ, שתמך בספר באופן נלהב, ברגע הראשון בו ראה אותו. צריך לומר שזה הספר האחרון לצערי, שיוצא בסדרת מסה קריטית. יש בזה גם, למרות שזה עצוב, יש בזה משהו סימבולי בדבר הזה, וזה דווקא הספר האחרון. לעורכות המשנה תמר סתר, לעורכת המשנה תמר סתר, ולרכזת המערכת מאיה מרק, שעבודתן הקשה אפשרה את הוצאת האור של הספר המורכב והיפה הזה. הערב ערב תשעה באב, שיש בו מקום רב לקינה ולאבל על ארץ שחרבה, ועל בתים שחרבו. כל המעיין באגדות החורבן המופיעות במדרש הלכה רבה או בתלמוד הבבלי, יודע שהפוליטי אצל חז"ל הוא במקרים רבים אישי, פרטי ומקומי. אגדות החורבן מספרות על יריבותם של קמצא ובר קמצא, על מאבקו של שוליית הנגר והנגר והאישה שביניהם, ועל התרנגול והתרנגולת של טור מלכה. ההכרה כעוצמתו של האבל על החורבן בא לידי ביטוי לא בסיפורים גדולים, או בתנועתם של תנועות צבא גדולות, עוקים בסיפורים על אנשים, חייהם ואבלם האישי. לאור זאת נראה לי שזה ערב מתאים במיוחד לדון בספרו של עמר, שמבקש גם הוא לספר את סיפורם של אנשים ומקומות שחלקם חרבו וחלקם קיימים עד היום. בדברים הקצרים אותם אומר, אני מבקש לעמוד על מורכבותו, או על מורכבותה של עמדת המוצא של הספר ועל המפגש המרתק המתרחש בספר בין עמדות מוצא אותן אני אכנה פולקלוריסטיות ובין השאלות הפוליטיות הבוערות בהן עוסק הספר, ואולי אגב כך לומר משהו על תהליכי התקבלותו שהם לא פשוטים. כנקודת מוצא לדברה אני מעוניין לקרוא את ההקדשה לספר, אותה כתב עמר.
כל מי שכתב אי פעם הקדשה לספר או הקדיש למישהו ספר, יודע שהקדשה היא, אם משתמש בלשונם של חז"ל, לאו מילתא זוטרתא. זה לא דבר קטן, הקדשה. הוא משוקעת במחשבה רבה. עמר כותב בעמוד הפותח את ספרו במרכזו את הדברים הבאים. לילדים פלסטינים ויהודים, שיתעלו בארץ ויכירו את סיפוריה בערבית ובעברית. ראשית זו הקדשה יפה מאוד בעינייך, אך היא גם בה בעת מתוחכמת, מכסה טפחיים וחושפת טפח. ומאפשרת אשנב הצצה מעניין למנגנוניו הפנימיים של הספר, וברשותכם אני אקרא אותה קריאה צמודה, וממנה אני אנסה לצאת לדיון רחב יותר על הספר ומגמותיו. ההקדשה מזהה מיד שתי קבוצות להן מוקדש הספר, פלסטינים ויהודים, לא פלסטינים וישראלים, כלומר הכוונה כאן לשתי הקבוצות המרכזיות המרכיבות את המרחב הישראלי עצמו, הפלסטינים והיהודים. מעבר לכך המחבר מציין קודם כל את הפלסטינים ולאחר מכן את היהודים, ובהתאמה קודם כל את השפה הערבית ולאחר מכן את השפה העברית. יש כאן מהלך שאני מניח שהוא לא מקרי או תמים, שאני מכיר את האמר, של העדפה טבעית של הקבוצה אליה משתייך המחבר הפלסטינית, כמו גם של שפת האם אותה הוא דובר הערבית, אלא שכאן כבר נכנס הפיתול או הסיבוך הראשון של הספר, שהרי הוא כתוב בשפה העברית ולא בשפה הערבית. והסדרה המסקריטית בה הוא יוצא לאור מוגדרת ככזו המוקדשת בראש ובראשונה לחקר התרבות היהודית והישראלית. כלומר, כבר משלוש המילים הפותחות את ההקדשה לילדים פלסטינים ויהודים מצטייר במלוא מורכבותו המרחב בו פועל הספר, ועמר כמו אומר, אני יודע בדיוק לאיזה מסע מורכב אני יוצא כאן. ואם כבר במסעות עסקינן, הרי שהמילים הבאות בהקדשה הן שיתעלו בארץ ויכירו את סיפוריה בערבית ובעברית. אלא שגם הניסוח הזה, התמים לכאורה והמסתפק במועט של האמר, הציפייה שבני הארץ הזו, ערבים ויהודים, יטיילו בה, דרך אגב, לא נאמר אם ביחד או לחוד, אבל מעורר סביבו שאלות מורכבות. ראשית המיקום של הספר הזה כמעין מדריך טיולים להולך בשביליה של הארץ, ומעוניין להכיר את יישוביה, הוא מעט תמים, או אולי אף מתמם. הספר שלפנינו הוא הרבה יותר מכלי עזר למדריכי טיולים. המבקשים לספר לקהל שומעים סיפורים פיקנטיים ופולקלוריסטיים, על שמות היישובים בהם הם מבקרים. מצד שני, הרעיון שיהודי יצא לטיול עם מדריך שנכתב על ידי פלסטיני, העוסק בשמות היישובים הפלסטינים של הגליל, הוא לחלוטין אינו תמים, משום שהוא חותר תחת שתיים מהנחות היסוד של השיח הציוני עצמו. האחת היא הבעלות הטבעית והמתמשכת על הארץ, והשנייה היא האתוס המוכר, ארץ ללא עם, לעם ללא ארץ. זאת אומרת, ההזמנה התמימה של עמר לטיול היא למעשה הזמנה למסע במרחב גיאוגרפי מושתק. על מנת לעמוד על מורכבותה של ההזמנה, אני רוצה לקרוא שתי תגובות משיח פייסבוק די סוער, שהתקיים בדף הבית של עורך מדור הספרות של מקור ראשון, שמואל פאוסט, על הספר. הוא יראה את הספר ונפתח שם מטבע הדברים דיון לא פשוט. החושפות את מורכבות ההזמנה של עמר לצאת עמו ועם הספר שלו לטיול. אינני חושף את שמות המגיבים, זה לא חשוב, אני יכול רק אגיד שגם גלית חזן עוקב וגם אני היינו חלק די ער מהדיון הזה. אחד המגיבים כותב כך, אז הוא, הכוונה לספר, מיועד בעיקר ליהודים. באופן כללי אני מעלה את השאלה שאולי פה לא המקום, אבל אני לא רואה ערבים מטיילים בארץ. הם באים לעשות פיקניק ומנגל ולרחוץ במעיין, אולם בטיול שטח עם תרמיל על הגב, במסלול ארוך משני קילומטרים, אני כמעט ולא רואה. אולי התרשמותי שקויה, אולי חסרים ספרי טיולים בערבית, אולי זה מעניין אותם? לא יודע. אולי זה לא מעניין אותם? לא יודע. זאת אומרת, הבעלות על הארץ נבחנת על ידי הליכה בה. רק מי שכובש את הארץ ברגליו הוא אדונה של הארץ, ולכן הסיפורים בספר מיועדים ליהודים, שהם אדוני הארץ. דרך אגב, אני לא יודע מאיפה ההנחה שהערבים לא מטיילים, אבל זה כבר עניין אחר לגמרי. בגיב נוסף כותב, קודם כל זה באמת מעניין, וראוי להיכרות ולידיעה ולהפגת הבורות. למיטב זיכרוני, המדריכים המודפסים שעימם יצאנו פעם לטיולים בדרך כלל, כללו את שם המקום הערבי ותולדותיו, אבל יש מקום למידע נוסף. אנשים וקהילות גרים וגרו במקומות האלה ויש להם היסטוריה משלהם. טוב לדעת ופעמים רבות להכיר כיצד השמות הערביים שימרו את השמות המקראיים המקוריים של המקומות הללו, שאליהם הגיעו, כל מילה כאן היא חשובה, שאליהם הגיעו בני הדת החדשה, כלומר לאסלאם, בשבטי הנוודים בהיעדרנו. או לפעמים מחקו את ההיסטוריה, שלא לדבר על הארכיאולוגיה של המקומות העבריים היהודים הקדומים, והמציאו להם שמות ממיטב הפולקלור הערבי. ובעיקר טוב, בימים אלה במיוחד, לחגוג את שיבתנו לארצנו וחידוש בעלותנו ההיסטורית על אדמתנו.
התגובה הזאת חושפת בבירור מדוע הזמנתו של עמר לטיול אינה הזמנה תמימה או פשוטה. היא חושפת את החרדה הנלווית לשאלת הבעלות על המרחב. כותב התגובה מבצע כמה פעולות מעניינות. ראשית, הוא לובש את אצטלת הליברל. טוב להכיר את המסורות, לתושבי הארץ שאינם יהודים יש היסטוריה וצריך להכיר אותה. אלא שליברליזם זה מיד נעטף בגבולות השיח הלאומי. מסורת השיום הערבית בעיקר משמרות, מסורות השיום הערביות משמרות בעיקר משמרות מסורות עבריות קדומות, ובכך מנכיחות ומדגישות את בעלותנו הטבעית על הארץ. זה התיאוריה של אבשלום קור, שתי מילים. שנית, זהו המרחב אליו הגיעו מוסלמים ונוודים, והם אינה בניו ובנותיו הטבעיים של המרחב. יותר מכל, הם מחקו את ההיסטוריה היהודית והמירו אותה כמובן בפולקלור ערבי. אל מול האמת ההיסטורית היהודית עומד כמובן הפולקלור הערבי שהוא מטבעו, ואני אומר את זה כפולקלורית ולכן בציניות תנועה, שקרי ומדומיין. אל מול הניסיון של, של כותב התגובה למקם את הספר במרחב הנוחות שלו, דהיינו ככזה התופס את עצמו, בא בעת כליברלי ובעל סיפור לאומי ברור והרמטי, ספרו של עמר מבקש להרער על מרחב זה. בדברי המבוא לספר הוא אומר את הדברים הבאים החושפים בבירור את העובדה שהוא מודע לכך שהמסע הפולקלוריסטי אותו מבקש לערוך אינו תמים כלל בעיקר. אני קורא גם מעמוד 10. השמות הפלסטינים החלו להתאפס כאיום תודעתי הפורע את הסיפור ההיסטורי הציוני של התערות במרחב. עברות השמות הערביים נעשה במחיר כבד, חלק גדול מן השמות הפלסטינים עבדו, ואיתם זיכרונות רבים שהיו משוקעים באותם השמות. כלומר, הפוך מדבריו שכותב התקופה, זה לא ספר שמנחיח ומאשש את הסיפור הציוני, אלא מבקש לשלב בליבו של הסיפור הציוני את סיפורו של המרחב הפלסטיני המושתק. לאחר עברת מסגרת השיח הפוליטית הזו, מבקש עמר לכאורה לסגת מעט. ובפתיחת המשפט הבא, בעמוד 11, הוא אומר, מחקר זה מנסה לסמן דרך מחקרית ופוליטית מתונה לשיקומו של העובדה. המילה הנכבד הזאת, מתונה, מייצגת בעיניי את עיקר כוחו של הספר, ואגב כך מדגימה את תפקידו התרבותי של הפולקלור ככלי מחקרי שאינו בא להכריע במחלוקות או להציע להם פתרונות חד משמעיים. במקרה שלנו, שאלת הבעלות על הארץ. אלא דווקא מבקש לחשוף את מורכבותו של השיח, את השכבות התרבותיות הרבות המרכיבות אותו. העמדתן של מסורות עממיות לוקליות, הנמסרות בעל פה מזה דורות על ידי בני המקום עצמם, העמדתם במרכזה של העבודה מאפשרת סרטוטה של מפה צבעונית, שאינה כפופה לשיח הרשמי או לשאלות הפוליטיות הגדולות. וכך אומר עמר בעמוד 36 של הספר. הספר תר אחר הפרשנות והמשמעות של השמות במרחב התרבותי של בני המקום, והוא חושף את המבנים הסמויים, את המסתתר מאחורי השמות ואת האופן בו הם נתפסים בקבוצה שבו תועדו. כלומר, עבודתו של עמר פונה למבנים חברתיים ופוליטיים נסתרים, היכולים להיחשף רק בשיח קהילתי פנימי ואינטימי. אלו הם מבנים פנים קבוצתיים, העוסקים בחרדות, פחדים ותקוות של בני המקום עצמו. על מנת להדגים את דברה, אני מעוניין לפנות לשניים מהמרחבים הנסתרים הללו. האחד הוא מקומם של שדים ורוחות, והשני הוא המתחים המגדריים, הפנים קהילתיים הבאים לידי ביטוי בשמות הכפרים והעצמים בטבע במרחב הכפרי הגלילי. העניין המגדרי הוא אחד העניינים המרכזיים ביותר בספר הזה. ועוד פעם, ברגע שמתפנים לרגע מהשאלה הפוליטית הגדולה, אפשר לעבור לשאלות פוליטיות לא פחות חשובות, למשל העניין המגדרי, שהוא במידה רבה עניין פנים קהילתי, אבל הוא עדיין עניין מרתק בפני עצמו. כפי שמציין עמר, הטבע הבלתי נשלט הוא מקור עשיר למסורות סיפוריות על אודות נוכחותם של שדים ורוחות השולטים במרחב. כך קהילות חקלאיות יתעלו במקרים רבים את חששם מפני איתני הטבע לתוך מסורות סיפוריות אשר מחד מבטאות את החרדה ומאידך את הניסיון לביית אותו ולתרבט את חלקיו הבלתי נשלטים. כך הוא למשל במסורת על נחל ומעיין עין מלק, נכון? מלק. זה נחל ציפורי, שמו העברי, המופיע בעמוד 258, אני אקרא לכם את זה. בנוגע לוואדי אל מלאק, הסיפור הוא על אודות פר ענק וחזק שנהג לרדת מזוויית אל אשרף, לא מזוויית אל אשרף, במזרח,
ולהמשיך את דרכו לאורך הוואדי כשהוא משמיע קול מפחיד. גאייה רמה מאוד שחוללה בעלה בקרב אנשי הסביבה. הפר המשיך לגעוד עד שהגיע למעיין. כשהטיל את עצמו לתוך המעיין, יצא עמוד אש מן המעיין והגיע השמיימה. עקב הישנותה של התופעה הזו אשר חזו בה יותר מאיש אחד, הבינו כי לא מדובר בפר רגיל כי אם במלאק, שעל שמו קראו את הוואדי ואדי אל מלאק, ולמעיין קראו עין עין מלאק. זוהי מסורת סיפורית בדואית, החושפת מצד אחד את החרדה מפני הטבע ועוצמתו, הבאים לידי ביטוי בגודלו הבלתי רגיל של השור, כמו גם בעמוד האש העצום היוצא מן המעיין ומגיע עד השמיים. מצד שני, כמו בתרבויות נוספות, הענקת שם יצירת סיפור המסביר את מקורו היא עצמה תהליך של שליטה בטבע. ביות המאיים והלא מוכר והפיכתו למוכר, ביתי ונשלט, היא תוחמת את מרחב פעולתו של השור המסוכן, את כיוון תנועתו ממזרח למערב לאורך הוואדי, ובעיקר חושפת את העובדה שהוא למעשה לא מסוכן. הוא רק משמיע הקולות, אך אין בהם כדי לפגוע באף אדם. סיפור נוסף אותו אני מעוניין לקרוא נוגע למקום המרכזי שיש לשאלות מגדריות בשיח השמות של ערביי הגליל. צריך לומר, כמו שאמרתי, ששאלות מגדריות תופסות מקום נכבד מאוד בספר, וזאת לא רק בגלל שהנושא מעסיק את המחבר והוא בחר להתמקד בו, אלא משום שמסורת השמות בתרבות זו, כמו גם בתרבויות אחרות, ממירה שאלות מגדריות לדימויים גיאוגרפיים של ביות בטבע ושליטה והכנעה והכפפה שלו לסדר החברתי, כמו למשל בסיפור על ג'בל ערוס. כשליד נאורה ישנו הר, שסביבו מפוזרות אבנים בעלות צורה משונה, הנדמות כבני אדם וגמלים. כמו במקרים רבים אחרים, הסמים חריגים בטבע יוצרים מסורות סיפוריות אתיולוגיות, כלומר שבאות להסביר, כתחליטה להציע הסבר לתופעה משונה, ואני אקרא את הסיפור. זה בעמוד 230. לדברי המספר, הסיפורים נורא יפים. אם יש משהו שכדאי לקרוא קודם כל בספר הזה, זה עשרות הסיפורים, ולאמרי יש עוד מאות רבות של סיפורים שלא נכנס. לדברי המספר, תהלוכת חתונה של כלה עצרה בדרכה במקום הזה. בין המשתתפים בתהלוכה הייתה אישה שבנה לא התאפק ועשה את צרכיו. היות שהדבר הראה בעת תהלוכת הכלה, עלה על דעתה של האם לנקות את גופו של בנה בכיכר הלחם במקום במטפחת שהוריד מהבורא. יעלה וישתבח. כנחה האם את צועד בנה בכיכר הלחם כי לא רצתה לוותר על המטפחת, כי זו חתונה. היא לא רצתה לוותר על המטפחת, לעומת את הלחם נזכים. על כך אלוהים השתבח והתעלה, בורא העולם השחית את צורתם של כל משתתפי התהלוכה והפך אותם לקאוי, לערמות אבנים. לצערי לא אוכל להציע דיון, זה סיפור שאפשר לכתוב עליו מאמר שלם רק על הסיפור הזה ועל מה שקורה בו. ואומר רק שהוא נוגע במוטיבים מאוד מוכרים מהספרות העממית שניתן בקלות להביא להם מקבילות, למשל ממסורות עממיות יהודיות שמקורן בגליל של העת העתיקה. יום הנישואין הוא יום מסוכן, וחשוף לפגיעה ולסכנות, ומחייב שמירה והגנה קפדניים על החתן והכלה ועל הסובבים אותם. במקרים רבים מקור הסכנה הוא בגיבורי היום עצמם, דהיינו החתן והכלה, המצויים בין העולמות, כבר יצאו מרשות הוריהם, אך עדיין לא הקימו לעצמם בית של ממש, ועובדה זו הופכת אותם לפגיעים ולחלשים. הנה בסיפור שלפנינו מקור הסכנה הוא הפגיעה אינו הכלה עצמה, כי אם אחת מחברותיה שכבר נישאה וכבר יש לה ילד, והילד מה לעשות, אינו יודע להתאפק, ושלמותו של מסע החתונה המסמן את התנועה המרחבית מבית האב לבית החדש, מופר על ידי צרכיו של הילד. עם זאת, מקור החטא אינו בילד, כי אם באמה עושה שימוש שאינו ראוי בלחם, ובכך מביאה למותם של כל משתתפי התהלוכה. הקשר בין נשים לייצור לחם הוא עתיק ומוכר, וחוקרים רבים מאוד עסקו בכך, נשים מופקדות על ייצורו של הלחם, כפי שאנחנו מכירים מההלכה היהודית, טיפול לא נכון בו עלול להביא למותן. תשומת לב כל מי שמשתתפת או משתתפים בעניינים אלה של הפרשת חנה שהפכו לפופולריים. כפי שמציין עמר, כתוב על שלוש נשים עבירות מתות בשעת לידתן, אחת מהן זה העניין הזה. כפי שמציין עמר, הלחם בחברה הפלסטינית פלאחית של הגליל זכה למעמד של קדושה, הוא היה מזונם העיקרי. לפיכך הסיפור נועד למנוע פגיעה או שימוש לא ראוי במשאב יקר ומקודש. גם סיפור זה, כמו קודמו על השדים, חושף מערכות חברתיות, פנים קהילתיות, רגישות וטעונות. משטורן והכפפתן של נשים לסדר החברתי הקיים,
הפחד הדמוני של גברים מפני התנהגות לא צפויה שלהם, והעוני כחוויית יסוד של הקהילה הכפרית המסגרת. ברמתם הגלויה אין בסיפורים אלה עיסוק בשאלות של בעלות על הקרקע, שהרי נתפסת בהן כטבעית ומובנת מאליה. אין כאן התייחסות גלויה לבני דתות אחרות עם מה הם חולקים את המרחב, אלא יש כאן שיח עדין, פנימי של קהילה חקלאית המאפשר לקוראי העברית היכרות אינטימית עם יופיו של הפולקלור הערבי בגליל. את דבריי הקצרים הערב אני מונה לחתום באחד הסיפורים המינוריים והיפים ביותר אותה מביא אמר, הסיפור על אין ענום. אין ענום. מעיין התנומה. אני כבר אומר שאין בסיפור מוסר השכל גדול, או איזושהי אמירה מחקרית מתוחכמת. לא בגלל שאמר לא מצא, אין שם. הוא פשוט סיפור נורא יפה. אני אקרא אותי. זה מעיין זה? אין ענום. אין ענום, מעיין התנומה בבית ג'אן. בבית ג'אן? כן. אין ענום ומעיין דל מים. אבל אינו יבש בחודשי הקיץ. הנשים בבית ג'אן, כדרך הנשים הערביות, היו משכימות עם שחר כדי להגיע בזמן ולמלא מים מן המעיין, להכניס ידה לבני הבית ולכבס את הבגדים. מי המעיין הזה היו דלים. ועד שאנשים היו ממלאות את הקדים היה עובר זמן רב, ואנשים, ברוב היפות וחוסר שינה, היו עוצמות עיניים ומנמנמות מעט. על כן, הם נקרא שם המקום, מעיין הפנומה. יש משהו בסיפור הקטן והיפה הזה ששובע את ליבי כל פעם שאני קורא בו. זוהי מסורת קטנה על מעיין קטן בגליל, דרכה משתקף עולם שלם של חיי יום-יום, נשים, עמלן ומנוחתן. נשאר רק לקוות שאולי החיים כאן יהפכו כמו המעיין בסיפור לקצת פחות שופעים, וכולנו נוכל סוף סוף, כמו אותן נשים עייפות, לנמנם מעט לצידן. תודה רבה. תודה רבה, חיים. ואני רוצה להציג את נוגה קדמן. נוגה היא חוקרת בנושא זכויות אדם והסכסוך הישראלי-פלסטיני. ספרה בצדי הדרך ובשולי התודעה שיצא בעברית ובאנגלית, עוסק במחיקה ובדחיקה לשוליים של הנוכחות הפלסטינית בארץ עד 48, בין היתר באמצעות מחיקת שמות, מקומות בערבית ויהודם או עברותם. נוגה גם מדריכה סיורים לשכבות הפלסטיניות המושתקות בנוף הארץ, והשתתפה בעריכת ספר הסיורים של זוכרות, אומרים ישנה ארץ, לכפרים ושכונות פלסטיניות שרוקנו וחרבו ב-48, ואני אוסיף גם את מפת הנכבה. תודה נוגה. שלום. קודם כל אני רוצה להגיד שמאוד נהניתי לקרוא את הספר, שמעבר לזה שהוא עתיר ידע על הנושא של, של השמות והמקור שלהם, של השמות הערביים בגליל, הוא מאוד עשיר, הסגנון כתיבה מאוד עשיר ופיוטי, ויחד לזה גם פשוט וקולח וצנוע. מעבר לסיפורים עצמם שהוא מביא מפי האנשים שגרים במקומות ומכירים את האגדות, הסיפורים של השמות, יש פה המון התייחסות להרבה תחומי ידע והגות ותיאוריה, מגוון מקורות מאוד עשיר. אני ארצה להעיר כמה היבטים שהספר בוחן, תוך התייחסות גם לאותם היבטים, אחד השמות העבריים שניתנו לארץ, במקומות בארץ, התהליך השיום הישראלי נעשה אחרי 48. אז ב-48 שישראל הוקמה, המפות שהיו בשימוש, זה הרשמיות, המפות של המנדט, שחוקרים בריטים שמו אליהם את השמות שהיו בשימוש עד אז. ו-95% מהשמות האלה היו שמות ערביים, גם של שמות של יישובים, נחלים, הרים. רק 5% היו שמות בעברי, שזה עוד שמות של מקומות עתיקים שהשם שלהם המשיך להיות בשימוש עד היום, או השמות של יישובים ציוניים שקמו עד קום המדינה, וועדת השמות של קק"ל נתנה להם שמות. השמות הערביים האלה, עמר מתאר פה מאוד בפירוט ובצורה עשירה איזה עולם תרבותי הם משקפים. הם משקפים בעצם עולם שלם של תרבות מסועפת של מי ששכן פה במשך דורות על דורות. אני אקריא גם הציטוטים כדי להתרשם. ה-
השמות מתארים אירועים ומפגשים בין תרבותיים מורכבים, הטעונים לעתים משמעות פוליטית, משקפים תפיסות מגדריות, קונפליקטים בין דוריים ואגדות מקום, מתעדים דיאלקטים מקומיים של הלשון הערבית. מספקים מידע בתחומים רבים ומגוונים, כגון מאפיינים של האתרים, הטופוגרפיה המקומית, מקומות בעלי חשיבות בעיני החברה המקומית, מבנים חברתיים של הקהילות המקומיות, דיאלקטים מקומיים וביטויים של ספרות ותרבות עממית. השמות האלה גם מבטאים קשר עמוק וקרבה של האנשים שגרו לידם לטבע המקומי. זה בא לידי ביטוי, למשל, בציטוט הזה. עמר מספר שהמונחים שנתנו למקומות הייתה מאוד ארוכה. לא רק עצמים גיאוגרפיים גדולים זכו לשמות מזהים וספציפיים, גם עצמים קטנים ומוצנעים. אבן, שביל, הטופונומיה, מתן שמות הערבית רגישה למגוון הצורות של פני הקרקע. הרים, עמקים, נחלים, צוקים וכל כפל של אדמה הובחנו גם הם זה מזה. רס, ראש הוא השטח שמסביב לגבעה. רויסה היא אדמה שמסביב לגבעות נמוכות ומקצת. דהר גב הוא שטחו של רכס גבעות סמוכות. אדמה מוגבלת מקצת מסביבתה המישורת נקראת סאדר. צורות טופוגרפיות של חלקות הקרקע על גווניהן גודליהן ומראותיהן זכות גם הן כל אחת למונח אחר וכן הלאה. כאשר רואים פה קשר מאוד חזק ומעמיק לטבע המקומי. וזה הזכיר לי ציטוט מאמר של בנבניסטי בשם המפה העברית שאני מתייחס אליו, שגם הבחין בנושא הזה כשהוא חקר את השמות הערבים בנגב ואיך ישראל אחר כך מחקה אותם. העושר הטמון בטופונומיה הערבית מדהים ביופיו, ברגישותו לנוף, בדקות ההבחנה ובבחירת הדימויים. המטאפורות בעלות איכות של שירה. ההומור לעתים עדין ולעתים סרקסטי. הידע האקלימי, הכרת הטבע והדומם מושלמים. בני אדם שקבעו את השמות האלה לא היו צריכים לבטא את אהבתם לאדמה ביצירות פיוטיות גדולות או לשיר לשירי געגועים מרחוק. הם ביטאו אותה בחנותם חלקת אדמה בשם שקיעת הירח, מעיין מים זקים בשם המעיין הכחול, כפר ציורי בשם הכפר החינני. עמר גם מתאר את השמות כמבטאים פלורליזם, תפיסה של פלורליזם לגבי תקופות ועמים שונים. לא כשמות שמנסים לבטא בעלות או חזקה של קבוצה מסוימת, אלא התייחסות לכל רצף התקופה מהזמן הקדום ועד היום. ואני אקריא דברים שכתב בעניין. משך הזמן הארוך המיוצג בנומנקולטורה הערבית מכונן התהוות השמות כשכבות לשוניות עתיקות יומין, ומשמש ביטוי תרבותי ולשוני לתודעה מצטברת של גלי העמים ושל הזהויות התרבותיות שפקדו את הארץ. ומה שנוצר זה מעשה פנורמי, פסיפה של זהויות, של דתות ושל מסורות. המפה הערבית מגלה פתיחות להשקפות, לדתות ולאמונות נוספות. כך שהמרחב של המסורות האתניות שלא ערביות לא חדל ולא נמחה, אלא משתייר ונוכח. האנשים שהעניקו לכפרים את שמותיהם, הכילו עליהם את פרשוניותיהם, והכילו עליהם את פרשוניותיהם, לא התכוונו לקנות חזקה פוליטית מדינית על המרחב, תוך התכחשות לאחר. עכשיו, השמות האלה, שכמו שתיארתי אותם, מאוד קרובים למקום ומתייחסים לאנשים שחיו בו לאורך דורות, כל אלה נתפסו בעיני ישראל, אחרי שישראל קמה, כזרים שליליים וכמטרד שצריך להסיר אותו. ציטוט של ועדת השמות, הנגב, מחצית ארצנו, הטיל אימה בזרות שמותיו, רובם ככולם ערבים, ואף הם משובשים ומסורסים. מהם חסרי משמעות ובעלי תוכן שלילי, מגונה ומשפיל. רוח נחר נשווה מהשמות האלה. עם כיבוש הנגב בא הצורך הדחוף לקבוע שמות עבריים, לבטל את הצלילים הנוכריים ולהשאיר את מפת הנגב בשמות מקוריים, קרובים ללבו ולאוזנו של המגן והמתיישב העברי בנגב. ואכן הייתה הפעולה מאוד נמרצת ומאומצת של ועדת השמות של ישראל וכמה ועדות שקדמו לה, לקבוע שמות עבריים לכל אלמנט בנוף, יישובים, חורבות, נחלים, עמקים והכל. ונקבעו שמות עבריים במקום השמות המכאורה זרים האלה.
התוכן של השמות האלה, אפשר לראות את מה הוא מנסה להעביר באמצעות ציטוט של ועדת השמות לגבי שמות היישובים, אבל זה גם מבטא את הרוח הכללית בכלל במתן השמות. שמות היישובים מבטאים את אהבת ארץ ישראל, תולדות ארץ ישראל והתמורות שחלו בנופיה וביושביה. יש בהם שמות היסטוריים שמוצאים מהמקורות היהודיים, במטבעות לשון, שמות מעולם החי והצומח, שמות הקשורים לערכי הביטחון וההגנה, שמות הקשורים בתולדות הציונות ובניין הארץ, ושמות מקומיים שניתנו להם צליל, צורה ומשמעות עבריים. כך שלא רק השפה השתנתה, אלא כל התוכן, כל עולם התוכן והתרבות של השמות משקפים, השתנו לאלה שמשקפים את הנרטיב הלאומי הישראלי והעולם התרבותי היהודי-ציוני, תוך התנערות מקשר של כל תרבות ולאום אחרים למקום. העיקרון הבסיסי של ועדת השמות היה להחיות שמות היסטוריים, שמות עבריים היסטוריים. אבל החשיבות לשמר שמות היסטוריים היה באופן בלעדי לגבי שמות עבריים. גם אם הכפר הערבי שהיה במשך מאות שנים נמצא במקום, אבל ועדת השמות לא חושבה שההיסטוריה שלו מצדיקה מתן לשים את שמו כשם רשמי. למשל, הכפר דר דובן, הוועדה החליטה שלא אושר זיהוי היסטורי, למרות שזה מקום שהיה קיים במשך מאות שנים, ולא נתן לו שם רשמי. לגבי הכפר דוויימה, הוועדה החליטה שהשם שלו אין לו אחיזה מבחינת היסטוריה עברית, מן הראוי לייהד את השם ולשוות לו צורה עברית. היו לא מעט שמות שהוועדה באמת התבססה על השם הערבי כשהיא נתנה את השם העברי, או שתרגמו אותו, או שהשתמשו בצליל שלו ושינו אותו קצת כדי שישמע יותר עברי. ועמה כותב בעניין הזה, המשמעות המולבשת על השם הערבי מנתקת אותו מזיקתו לתרבות המקומית וללשון הדבורה, וכך הוא מתמלא תכנים ונימוקים לחיזוק האתוס היהודי-ציוני. התוצאה של כל העבודה הזו זה מחיקה של אלפי שמות, מה שאמר מכנה תרבות חיים ששקעה ונישול לשוני. מה שפגע לדברי אמר במפה ההיסטורית והמפה המדינית תרבותית של האזור, וגם פגע בשרידים מתקופות קדומות שהם לא ערבים, כמו למשל השם קלוניה של כפר בכניסה לקראת ירושלים שנמחק והוקם עליו שהוא מבשר את ציון. מאוד ניכר ההבדל באופן נתן השמות בין השמות הערביים שהתקבלו באופן אורגני במהלך הדורות תוך קשר לאופי של המקום עצמו ולאירועים שקרו בו, לעומת השמות הישראלים שהונחתו מלמעלה על ידי ועדה שישבה והחליטה. כמו שאמבר כתב, אני לא יודעת אם הוא קבע את זה או השאיל את זה ממישהו אחר, לידה טבעית של השמות הערבים לעומת לידה מבחינה של השמות הישראלים. וציטוט. כאלה הם השמות בתרבות הערבית פלסטינית. הם נוצרו על ידי שכבות העם, מתוך נטייה טבעית, מתוך רגשות, באופן ספונטני, בתגובה לפעולה או לאירוע, לא לסמכות מכוונת של גורם חיצוני. בתודעה הערבית פלסטינית התפתחו השמות בזיקה לאתרים בסביבה הקרובה והמיידית, והם קשורים באופן למעשים שהתרחשו בה. הטופונומיה הערבית פלסטינית אינה תולדה של החלטות ממלכתיות בנקודות זמן מסוימות. וגם בן מניסטי כתב על זה שהמפה הערבית של ארץ ישראל לא נוצרה באקט מנהלי ולא סורטטה כדי לבסס תביעת בעלות, אלא התגבשה בתהליך אבולוציוני רובד אחרי רובד ודור אחרי דור. שוכני המדבר לא המציאו את שמותיהם במהלך דיון למדני מסביב לשולחן. שמותיהם היו אורגניים ונקלטו בתהליך ממושך, אבולוציוני ומסתורי, שהביא לכך שהשם היטיב לתאר את תכונות המקום או את זהות יושביה והיה קליט ונוח לזיכרון, ונקבע באופן מקרי. עוד הגישות השונות גם באות לידי ביטוי במתן השמות לעצמי טבע, למשל נחלים. הפלסטינים נהגו לכנות כל קטע של נחל בשם אחר, וכשוועדת השמות באה לתת שמות לנחלים,
היא ביטלה את המנהג הזה וכל נחל קיבל לכל אורכו את אותו שם. עמר מכנה את זה מדיניות של האחדה של המוסדות הציוניים שאפו לנחל או להר שם עברי אחד יחיד במקום מספר שמות בשפה הערבית. למשל נחל עמוד, שזה תרגום של וואדי אל עמוד, בערבית יש לו שלושה שמות שגם קשורים לאזורים השונים של הנחל. וואדי אל עמון, על שם הפרדסים, לפרדסי העדרים והצפרי, וואדי אל תווחין, על שם תחנות הקמח שהיו שם, וואדי אל עמוד, על שם העמוד שיש בכניסה לנחל. כל צומצם לשם אחד על ידי ישראל. והיה גם נוהג לתת אותו שם לאתרים שונים כשיש להם איזשהו אופי טבעי דומה. וגם זה נוהג שבוטל על ידי ישראל, ועמר מכנה את זה, הליך זה של סימון מייחד הוטל הר כגיגית על השם הפלסטיני, ביטל ומחק את נוהגם של נותני שמות פלסטיני לתת שם זהה לעצמי טבע שונים. הוועדת שמות הישראלית הבינה שזה לא מספיק לתת שמות שיהיו כתובים על המפה ובכל מיני רשומות, אלא צריך להביא את האנשים להשתמש בשמות החדשים האלה, שהרי הם לא היו בשימוש, אנשים לא ידעו את השימוש של ההורים שלהם, משהו חדש שצריך ללמוד אותו. והמתיישבים היהודים באותו זמן, לפני שהיו את השמות החדשים, הם השתמשו בשמות של הערבים שיש ליד, גם את השמות של כפרים שכבר נהרסו. מעברות ויישובים חדשים, ובסיסי צבא וצמתים כונו על שם הכפר הסמוך שהיה, קסטינה וכדומה. בוועדת השמות קבעה שמות חדשים לכל המקומות האלה, והיה מאוד חשוב שהם גם ישתמשו בהם ויעקרו את השימוש המגונה הזה בשמות הערביים. אז הוועדה עשתה פעילות הסברה מאוד נמרצת. למשל, היא הייתה כותבת למוסדות ההתיישבות שלהודיע ללפני שהם הקימו יישוב חדש, כדי שיתנו לו שם עברי מראש וימנעו את השימוש בשם הערבי. למשל, היא כתבה לסוכנות היהודית. העיתונות מודיעה כי התחלתי בהקמת מושב חדש בכפר הערבי הנטוש דרמו פייסם. אין להשוות המאמץ לקביעת שם עברי למקום, ואין זו גזרה משמיים שישתרש קודם השם דרמו פייסם, ואחר כך יצטרכו להשקיע מרץ כדי לאוכרו. להבא אל תחכו, פנו אלינו מיד. הם פנו גם לעיריות שבתחומם נבלעו כפרים ערבים שהתרוקנו ויושבו ביהודים, והמריצו אותם דת שמות ערביים. למשל, עבריים, כן. עבריים, כמובן. למשל, פנו שוב ושוב לעיריית תל אביב לגבי השכונות שהוקמו על ידי, על הכפרים שייח מואניס, אל ג'מאסין וסלאמה. השכונות שהיו להם שמות ערביים נשארו בערביותן, ודי ביזיון וקצף באין שם עברי לשכונה. הגיעו לנו קובלנות רבות נגד מצב זה והטענות צודקות. אנא עתירו על ועדת השמות של העירייה לקבוע שמות עבריים לשכונות ששמותיהם ערביים. וכן הלאה, והמאמצים האלה צלחו, ועם הזמן השימוש ברוב שמות הערביים נעלם, והשמות העבריים כמו אחיזה. עמר מתאר את התוצאה של העבודה הזו, וגם איך שכיום השימוש באמצעי תקשורת ובשילוט, בשמות העבריים החדשים, שגם בקרב הערבים בישראל, ובעיקר הצעירים, יש שימוש בשמות העבריים והרבה פחות בשמות הערביים המקוריים. הוא כותב שהצעירים אינם רגישים לשמות הערביים, הם משננים ללא הרף את השמות העבריים שאליהם נחשפים באמצעי התקשורת העבריים ובמערכת השילוט שמצווה ישראל בכבישים. הוא מתאר את התופעה הזו גם כצורך קיומי בעצם של חברי מיעוט שהם בשביל להשתלב בתרבות של הרוב, הם צריכים להשתמש בשמות האלה. הוא כותב שכשהם משתמשים בשמות עבריים ולא בשמות ערביים לציון יישובים ולזיהוי נקודות ציון, למשל החיבוד במקום אלבירווד, גני במקום מונג'וני, שער הגל במקום בבלואד וכן הלאה, זה לא רק לצורכי מידע ותקשורת, אלא הם עושים את השימוש שמכוון להשיג שיפור בתנאי חייהם. וזו פרקטיקה של הצגה לשונית ורבלית שמבקשים להחצין את זהותם האזרחית הישראלית בני יהודים ולהשיל לזמן מה את זהותם הערבית הפלסטינית.
כל הנושא הזה של מתן שמות זה, כמו מקומות אחרים בעולם, זה זירה בסכסוך, זה עוד זירה בסכסוך, שכל צד מנסה להשתמש בשמות במקור שלהם כדי להצדיק את הקשר שלו, הבעלות שלו למקום. ובן גוריון היה מאוד מודע לזה שמתן השמות זה לא רק עניין פורמלי ולשוני, אלא זה הצהרה פוליטית של בעלות על המקומות. הוא כתב, עלינו להרחיק את השמות הערבים מטעמים מדיניים, כשם שאיננו מכירים בבעלות הפוליטית של הערבים בארץ, איננו מכירים בבעלות הרוחנית ובשמותיהם. עמר קרא לזירה הזאת בסכסוך טופונומיה לעומתית, שהוא שאב את זה ממושג של בנבניסטי, משתמש בו. שימוש בשמות כוחך לחזקה על הארץ. וישראל כמובן ניצחה בזירה הזאת והכתיב את השמות שלה בזכות הניצחון הצבאי שלה ב-48 וההשתלטות על השטח. והעברות של השמות נתפס כפעולה משלימה לכיבוש הצבאי. למשל בן גוריון כתב בהקשר של הנגב, בקביעת שמות עבריים לכל שטחי הנגב, גלותם חרפת הנחר והלז מעל מחציתה של מדינת ישראל והשלמתם הפעולה שהחל בצבא הגנה לישראל, שחרור הנגב משלטון זר. אני מקווה שתמשיכו פעולתכם עד שתגלו את כל שטחה של ארץ ישראל משלטון הלעז. ומילים אחרונות על משהו שקצת אולי פותח את זה פתח לעתיד קצת אחר ויותר משותף, שעמר מדבר על מרחב דו-לשוני שמתחיל לבצר בישראל, כשגם יהודים וגם ערבים משתמשים בשמות של מקומות בשתי השפות. ואני אקריא. ביטול הכפייה של שפת המרחב היהודית והחתירה נגד מוסכמות ציוניות מתקיימים לצד השימוש של הערבים במפת דו-לשונית לזיהוי סביבתם. פרקטיקה זו מבטלת את הבלבדיות של נרטיב יחיד, את אופיו החד אתני של המרחב, ומנכיחה במרחב שני נופים סמנטיים. נוצרת מפה דמיונית דו-לשונית, ומכונן דו-שיח מרחבי בין שתי מערכות סימון של שתי קבוצות אתניות לשוניות. והמקום מעוצב כמקום שמקבל בהסכמה שני עמים שחיים בו בכפיפה אחת. השיח הטופונומי הערבי שהתהווה למדינת ישראל הוליד מפה שלישית, לא ערבית ולא עברית, אלא מפה אמביוולנטית שמבטלת את היסודות הדיכוטומיים והאופוזיציות הבינאריות הרווחים במערכות הסימון הלשוניות של יהודים וערבים בישראל. היא כוללת שימוש בשמות ערבים ובשמות פלסטינים בחיי היומיום. וכך מתשטש המאבק בין העברית לערבית. ונוצרת מערכת סבוכה ותפולת משמעות שמתקוממת כנגד הבינאריות. משבשת את האידיליה של נוף ללא ערבית וארץ ללא ערבים, ופורמת את הרצף של זמן מקום יהודי. ונוצרת מציאות היברידית של עברית ערבית בנוף הלשוני. בחוג לעברית במכללה הערבית בחיפה. מחקריו מתמקדים בבחינת הזיקה בין מקום לזהות בסיפורי מקום פלסטינים, בשמות גיאוגרפיים, בספרות ובמפגש של העברית והערבית בשלטי השמות והדרכים. יש לכם כוח בסדרנות לשמוע אותי? לנסת הרחוק, אז אנחנו תודה רבה. אז תודה ולעמותת זוכרות שראו לנכון להזמין אותי כדי להציג את הדברים שלי לפני הקהל הנכבד והמכובד. תודה לדוקטור חיים בייס שהטריח את עצמו וגם הגיע למרות כל התנאים. אני יודע שהוא ביטל הרבה דברים כדי להגיע לערב הזה ולחזית לכם. ותודה לנוגה קדמן על הדברים המעניינים שלה. תודה כמובן גם לכם, קהל נכבד,
שהגעתם לערב הזה. אז תראו, לפני שאני אתחיל להגיד באופן על הדברים שנאמרו, הם דברים חשובים מאוד, אני אפתח ככה בכמה סיפורים, לתת לספר לדבר על עצמו ועד עצמו. ולאחר מכן, עכשיו אני אפתח בסיפור הראשון, זה לא כאילו טעימות מפה ושם ולא סקירה כרונולוגית. נתחיל בשם דר חנה בגליל התחתון. דר בעברית זה מנזר. חנה מסופר לפי הסיפור, וזה סיפור אמיתי, מציאותי, היסטורי, ולא כפי שטוענים סיפורי בדיה ואגדות. מדובר על כך שמפקד צלבני בשם יוחנן הגיע במלחמות הצלבנים, וכאשר כבש את היישוב, הקים לו דר, מנזר, מנזר יוחנן, השם השתבש בפי הערבים והפך יוחנן לחנה דר חנה. ובחלוף הזמנים הגיע דר אל-עומר במאה ה-18 לגליל ושחרר את היישוב הזה וכבש אותו. אז בא העוזר שלו, אמר לו דר אל-עומר, שנה את שם היישוב מדר חנה לדר סעוד על שם אבא שלו. נכון, אז אמר לו דר אל-עומר לדר סעוד על שם אבא שלו. אז מה אמר לו דר אל-עומר? השם יוותר על כנון. השם יוותר על הכנון. ונדמה לי שהמסר ברור. מעניקי השמות מקרב החברה הערבית התייחסו בסלחנות, בסבלנות, לתרבויות האחרות, וראו עצמם, ממשיכים של תרבויות, ולא כמי שבאו להחליף אותם. והסיפור השני הוא על המסורת היהודית. היישוב ערבי לפי אחת המסורות קרוי על שם רבי חנינה בן לוסה. ועדיין יש מבנה עתיק שמנציח את שמו של הרב הזה. ואיך נולד השם לפי הסיפור המקומי? אומרים, כל פעם ששני אנשים היו חולקים ביניהם, היו הולכים להתדיין בפני הרב. לאן אתה הולך? ערב, אל הרב. ערב, אל הרב. הפך השם לערבי. זה עוד סיפור שמוסבר באמצעות שאלת יסודות מן המסורת היהודית. אבל מעבר לכך, שימו לב, גם במקרה הזה, המשיין הערבי, שיעניק שמות ערביים, שמר את המסורת של האחר ולא רצה להחידה או להעלימה. והסיפור השלישי על שם היישוב תרשיחא, סיפור שאני אוהב לספר אותו בכל הזדמנות. לפי הסיפור מסופר על משורר אנונימי שיצא מפתח ביתו במזג האוויר היה חם והוא הרגיש בצמא. מה אמר המשורר הזה? הסתכל, רצה לשתות, עייף, הסתכל, ראה בית בקצה היישוב. ניגש אל הבית, דפק בדלת, יצאה נערה נאה ויפה וחכמה. אמרה לו, במה אני יכולה לעזור לך? אמר, אני צמא ועייף, מבקש מים. נכנסה הנערה, הביאה לו ג'ר, ירקד של מים, ותפדל. התחיל המשורר לשתות, וכשמיד שתי לשתות הבין שיש קש, לכלוך כזה בערבית נקרא, אבל זה קש במים. התפלא המשורר ואמר לנערה, כמה יפה המשקה לולא הלכלוך שבו, הקש שבו. אמרה לו, ראית אותך צמא ועייף ולא רציתי שתשתה את המים בבת אחת כדי שהדבר לא יזיק לך. התפלא המשורר מחוכמתה של הנערה ואמר לה, ורשחתני לפתה במאיה תרשיחה.
הנערה טפטפה לי מימיה טיפה טיפה. וכך נולד שם היישוב תרשיחה לפי אחת הגרסאות. יש גרסאות נוספות. אלימות. מה? יותר אלימות. יותר אלימות, נכון. עכשיו, בנוגע לחשיבות הספר, אחד גם הצירים החדשים בספר הזה, שהוא לא רק עוסק בשמות של אזורים יושבים, כפרים וערים, אלא הוא גם עוסק בשמות עצמים בטבע. נחלים, ועדיות, מערות, אפילו אבנים על אבן, לכל אבן לפעמים יש שם ויש סיפור. והחידוש הזה הוא לא, זאת אומרת, הוא גם בהקשר שלנו המקומי וגם בהקשר העולמי. והספר גם מקיים השפעה ומגלה שלמעשה שמות היישובים הם למעשה מכוננים סיפור גיאו-תרבותי מסוים, ואלו שמות העצמים מן הטבע מכוננים סיפור גיאו-תרבותי אחר. למור, במילים אחרות, שמות היישובים מיוחסים למנהיגים, למושלים, לאנשי צבא, בתור מרחב ציבורי קדמי ונגלה לעין. ומי נמצא בעצמי הטבע? נשים, אנשים פשוטים, ממעמד חברתי כלכלי נמוך. עכשיו דבר כזה יכול להיות שזה המצאת מסורת, אבל מצד שני יש כאן ריאליה. נשים עבדו בשדות, רועים ראו בשדות, במרחב האחורי, במרחב הפרטי, ולכן גם הותירו את חותמם על עצמי הטבע. מדוע נכתב הספר בעברית? חיים מתייחס לזה. קודם כל, נגיד לחיים באוניברסיטת בן גוריון ולמכון הקשרים, תודה רבה על הסיוע ועל האמון שהעניקו לי ועל התמיכה שהעניקו לי. זו סיבה פרקטית. סיבה שנייה, ואני לא מתמם, מה שנכתב על השמות של הארץ, כתבו חוקרים יהודים על השמות של הארץ, מנקודת מבט ציונית. יפה, בסדר גמור. אבל זו מחצית הסיפור. בואו נביא את המחצית השנייה, וניתן לאנשים להנות מהסיפור השלם. לעשות השוואות, להכיר את הזיכרונות הקולקטיביים של העם האחר. ההבניה הטופונימית וההבניה המרחבית הפלסטינית. ערבים שמרו שמות מקראיים. אז מה, ולפני השמות המקראיים לא היו שבעה עממים? אני לא יודעת, רוצה להתייחס לעניין הפוליטי, אבל לא יודע מה אנשים, או שעושים את עצמם תמימים מדי, לא היו שבעה עממים שגרו לפני, איך הם התקשרו ביניהם? איך הם נעו ונדו במרחב? היה פרסום היום בארץ שהלבנונים הם מוצא נענים. בדנ"א, כן. עכשיו, זה לא רק פולקלור יש כאן. יש כאן סיפורי פולקלור, אבל יש זיכרונות מרחביים יומיומיים. יש מגע של פלסטינים עם האדמה, עם המקומות. זאת אומרת, גם כאן יש היסטוריה, נקרא לזה היסטוריה עממית, היסטוריה יומיומית. עניינים מגדריים. כולם פה אני מבין מתל אביב או מי כאן מירושלים? היי, מירושלים או קרובה. אבל כמה נשים מונצחות בשמות רחובותיה של תל אביב? מינוס שתיים. עכשיו מה שאני רוצה להגיד, שימו לב, שביצירה העממית הפלסטינית, בשמות העממים הפלסטיניים, יש לאישה מקום מכובד. יש לה מקום מכובד בשמות שיעניקו הפלסטינים לסביבתם. אמנם, זה לא תמיד מציאות נעימה. לפעמים, לצערי הרב, קונתה אישה אחרי מעשה של רצח. אבל בעמים רבות האישה מטבעה את חותמה דווקא בעקבות מעשים חיוביים מאוד. לדוגמה, בכסרה יש מקום שנקרא רואסת אם עלי. הגבעה הקטנה השייכת לאם עלי. מה הסיפור של אום עלי? אום עלי התאלמנה ולא היה לה במה להתפרנס. לבעל שלה היה גבעת טרשים שלא השכיל אפילו הוא לעבד אותה.
ומעלי לא נהה על זרי הדפנה, סיכלה את האבנים מן החלקה מן הגבעה, נטעה אותה ופרנסה, פרנסה את הילדים שלה ואת עצמה בכבוד. מה אמרו האנשים? תעלם אל-מרג'לי מן אם עלי. לימדו את הגבורה מאום עלי. וככה נקראה הגבעה רווסת אם עלי. בקשר לעין אל-נום שחיים דיבר עליו, זה סיפור גם שאני אוהב אותו מאוד, מעיין התנומה, שנמנמו להן מעט ככה על האדמה, על הסלעים. אגב, אני ביקרתי ברוב המקומות האלה כדי לראות את הדברים במו עיניי ולשמוע יותר וכמה שיותר גרסאות. עכשיו, אפרופו גרסאות, כאשר מדובר בשמות מיושבים, על אודות השם מתהלכות מספר גרסאות. וזה יכול להיות מוסבר בכך שגם עמים אחרים הטביעו את שמותם בשמות יישובים. אבל כאשר אנחנו מדברים על שמות עצמי הטבע, על תצורות הנוף, יש רק גרסה אחת, והיא פלסטינית ערבית. אין ליהודים, לא לנוצרים, לא לשום עם אחר נוכחות. וזה יכול לחזק את הטענה של פלסטיני טבע. לעומת זאת, במקומות המיישבים, שהם מעשה ידיו של האדם, יש נוכחות גם ליהודים, גם לרומאים וגם לעמים אחרים. עכשיו, ופה העניין המגדרי חיים, גם מעיין יש לו צורה דומה לאיבר המין הנשי, אישה היא מקור החיים, מים הם מקור החיים. ונעבור ל... אני רוצה להגיב על הדברים של נוגה קדמן. הזכירה כאן עלת השם של מירון בן בניסטה, ובאמת הוא היה החלוץ בתחום הזה כשכתב את המאמר שלו בשנת 1997 על המפה העברית, ותוך כדי כך נכנס גם לשמות הערביים. אגיד רק דבר אחד, שמירון התייחס לשמות עצמי הטבע, אבל הוא החיל את מסקנותיו גם על שמות האזורים המיושבים וגם על הצורות הנוף. וכאן יש כשל אמפירי מובהק, מפני שאני הצלחתי לשכנע או להוכיח בספר שני ששמות היישובים הם עולם תרבותי אחד, ולעומתם שמות העצמים בטבע הם עולם תרבותי אחר, ומי שרוצה יכול לעיין בפרק הרביעי. לגבי לידה טבעית ולידת מבחינה, זה באום יש ועדה גם שבוררת ועוסקת בענייני שמות, כאשר יש מחלוקת בין מדינות, האם לקרוא לזה המפרץ הערבי או המפרץ הפרסי. ואז את המונח אני השאלתי מהמסמכים של ועדת האום. לידת מבחינה, כאשר כמו שנקבעו השמות הישראלים, באים אנשים, מכנים את עצמם ועדת השמות הממשלתית, ללא ערבים כמובן, וקובעים שמות, מחליטים שזה השם, אבל השמות הערבים נולדו בצורה טבעית, ספונטנית יותר, לא היו אנשים, אפילו אני מצאתי שמות על שמות ילדים אפילו, או כרמל מסכין. מה זה כרמל מסכין שאלתי? כרם זיתים, חשבתי שהוא עני וזה. אבל מתברר שהאיש לא הביא ילדים, גם לא בנות. ואז אנשים רחמו עליו וקראו לכרם, כרמל מסכין. אני חושב שהוא עניין מבחינה כלכלית, אבל מתברר שלא. ולכן זו לידה טבעית, וננצל את הזמנות לדוגמה, בסתר יש מקום שנקרא הפריון הקלה, הודה של ערוס, בין ספורי, זוכרות, ציפורי, לרני. ומדוע הודה של ערוס? ערבים נהגו להתחתן בשיטה של נישואי חליפים. אז קבעו, נגיד, מישהו מתחתן עם מישהי מיישוב מסוים, והאח של אותה מישהי מתחתן עם האחות שלו. ואז קבעו את החתונה באותו יום. ומה שקרה שקבעו את החתונה באותו יום, והתהלוכות יצאו באותה שעה. תהלוכת גמלים יצאה עם הקלה מרני בשעה מסוימת,
במקביל יצאה תהלוכת הקלה, רכובה על גמלים מספורים. ואז איפה נפגשים? איפה נפגשו? באמצע. הבריחו את הגמל, הקלה מרמי עברה לספורי, והקלה מספורי עברה לרמי. ולכן קראו למפגש הזה הודש אל ערוס, הפריון הקלה. הפריון מספורי והפריון מרמי. שימו לב כמה שמות הערבים הם גם שמות שמחים, מרננים, עליזים, יש בהם פוריות, ברכה. לא באים למחוק ולהכחיד עם אחר. דיברה נוגה על הנוהג לתת שם זהה לאתרים שונים. אז למה זה יוצר בלבול, לא? אם אני אקרא היום פה לעשרה רחובות בשם יצחק שדה או לא יודע מה, זה יוצר בלבול. למה זה לא יצר בלבול בזמנו? כי השמות שימשו לתקשורת פנים יישובית, ולא לתקשורת חוץ יישובית. זאת אומרת, יכול להיות שטייבי לדוגמה. טייבי זה לא רק שם של יישוב, של הרבה מעיינות, אני מזכיר את זה בספר. הרבה מקומות קוראים טייבי, אבל יכול להיות שמי שקראו את זה, לא היה להם מושג איך קראו תושבי הכפר הזה למעיין הזה, ומושג אחר. צעירים ערבים אכן גם משתמשים בשמות עבריים. כמובן זו מדיניות, מדיניות לשונית, מלמעלה למטה, כי השמות הערביים אינם רשומים על השלטים ולא במפות ולא בספרי הלימוד. אבל זה לא רק תוצאה של מדיניות לשונית, זה גם אולי נקרא לזה הרצון של המיעוט להשתלב בתרבות הרוב. כפי שעכשיו כשאני באתי עם הבית הבן שלי נהג בי, ואז הוא פותח לי לא יודע מה בעברית, שירים. זאת אומרת, הרבה צעירים ערבים גם שירים עבריים מתנגנים בפים של צעירים ערבים. זה גם רצון להתקבל על האחר וליהנות מהפריבילגיות הכלכליות, החינוכיות והפוליטיות. שתי הערות אני מסיים. שמות, כמובן אתם רואים, חודרים גם לזירה החוץ אקדמית. העובדה, אנחנו מופעים בזוכרות. זאת אומרת, זה גם גופים חוץ אקדמיים לאחרונה או בישראל ובמיוחד ערבים מגלים התעניינות בשמות. וזה מעיד על הסימבוליות ועל הכוח שיש לשמות. כמובן זכורה לנו העתירה או העתירות של עדאלה בנושא של שמות רחובות. עכשיו, לא רק ערבים משתמשים בשמות יהודים, גם יהודים משתמשים בשמות ערבים. ואדי ער לדוגמה, כמה פעמים ניסו לכפות עלינו את השם נחל עירון? לא, סכני, נכון? גן השלושה. שכונות בירושלים, טלביה, קטמון, חום סלמי. עכשיו, לזה אני קורא שיום או שמות עממיים. זאת אומרת, זה לא שמות רשמיים. אתם לא תמצאו את השמות האלה במפות הישראליות או בשלטים. אבל זה שימוש עממי. וכך אנחנו יכולים למעשה, גם אני גם פלסטיני וגם ישראלי, אבל לצורך העניין בלדגמה נגיד פלסטיני, ואתם אנחנו ככה יכולים לעשות מרחב שלישי. זאת אומרת, שיחיל גם את השמות העבריים וגם את השמות הערביים, ושנחיה בדיאלוג לשוני טופונימי כזה. זה אפשרי. תודה רבה לכם. המרתקים האלה, ואני רוצה לפתוח לשאלות ותשובות, שאלות ותשובות מכאן, והקהל אם יש. בבקשה. יש לי שאלה לגבי השמות הפרטניים. אנחנו פשוט עושים הרבה סיורים בגדה, והרבה פעמים מסבירים לנו שהרבה שמות בפרטים קטנים, זה בגלל שזה מציין זו האדמה של המשפחה הזו.
הרבנות, ומפה מהאבן הזו, מהמעיין הזה, אז האם יכול להיות שיש קשר לריבוי השמות הזה? זו עובד ימוד שאמרת מפה על כל השמחה, זו באמת יכולה להיות גם אחת הסיבות לריבוי השמות במרחבים הערביים. אבל מה, השמות הערביים גם הם, זאת אומרת, גם אם אנחנו ניקח את אותה חלקת אדמה מלפני 100 שנה, לפני שחלקת האדמה התפצלה בין הבנים של אותו אב, אנחנו נמצא הרבה שמות ערביים. וזה קשור לאורח החיים האגררי של הפלסטינים, שבעברם היו חברה חקלאית ונבדית, או לפחות נבדית למחצית. זאת שאלה שהאמת שאולי מעבר לעניין הפוליטי של ההתנגשות של הסכסוך, והיא שאלה כללית בפולקלור, שככה תמיד עולה לי בהקשרים האלה. האם התהליכים האלה, האורגניים של שיום, של שהקשר למקום שחיים בא לידי ביטוי דרך השמות, זה תהליכים שמתייחסים אליהם כמשהו שנקטע, נגדע, לאו דווקא עם סכסוך, אלא עם, נגיד, המודרנה או חיים המודרניים, או שאתה רואה בתור חוקר פולקלור שיש איזשהו משהו שיעורי באופן שבו אנשים חיים היום שממשיך את העולמות האלה, אם הצלחתי להסביר. אז כן, אני הבנתי אותך. תראי, העניין השכחה שמהם סובלים השמות הערביים יכול להיות מוסבר או מיוחס לכמה סיבות. הסיבה אחת היא סיבה פוליטית, לא תתייחס לזה. אבל סיבה אחרת היא השינוי באורח החיים, מה שתאמרת מודרני. הצעירים היום, רוב האוכלוסייה הערבית איננה מתפרנסת עוד מהאדמה. ולכן השמות החקלאיים למעשה מאבדים את תוקפם ואת החיוניות שלהם. אם נוסיף לכך לדוגמה, התפתחות היישוב הערבי גרמה לכך שנבנו אזורים חדשים, ובהיעדר שילוט מקומי, וכאן אני מחשים את הצד הערבי, אז הצעירים התחילו להשתמש בשמות של בניינים, או את יודעת, לדוגמה, תמתין, אני שומע אותם אומרים, תמתין ליד קופת חולים או בנק לאומי. 14 קומות ביפו. 14 קומות ביפו, יפה. אז בדיוק, ההתרחבות הזאת, השינוי אורח החיים החקלאי, וזה רוקן את השמות הערביים מתוקפם. אבל זו גם, אני רואה זה גם בזה אי מודעות פוליטית. זאת אומרת, הרי השילוט הפנים מקומי בישראל, כמו גם במקומות אחרים בעולם, הוא בסמכותה ובאחריותה של המועצה. המועצה גם צריכה לשלט רחובות, ומספר היישובים הערבים שיש בהם שלטי שמות, אפשר למנות אותו על אצבעות היד האחת או השתיים, אבל לא יותר מזה. שאלה חשובה, תודה. השמות שאתה מתמודד איתם, בעיקר של השטח, הם כאן ועכשיו. החקלאי ההוא, הסיפור ההוא. אני רוצה לשוות את זה לשמות מסיני ומירדן, שאין באבק מהסוג שיש פה, ויש רקע לערים, לבעיות, לאזורים, שמות הם עומק היסטורי הרבה יותר גדול, שעובר בין שבטים, בין מקומות. הם לא סיפור מקומי של הבניין הזה, אלא משהו הרבה יותר עמוק. אני שואל אם אפשר להשליך ממה שאנחנו מכירים בסיני, הסתובבנו הרבה, ירדן היום, עזוב את טורקיה, אתה מסתכל, יש עומק יותר גדול. איפה העומק הזה של השמות הערביים בארץ? תן לי דוגמה כדי שאני אבין מה אתה מתכוון במילה העומק. תן לי כמה דוגמאות. ניקח את השם של הר תבור. מה השם של הר תבור? כן. השם הערבי. ג'בל א-טור. מצוין. אז נחפש איפה השם הזה בא וכמה זמן הוא נמשך בהיבט של ההיסטוריה הערבית, של השם הערבי. מה שאתה אומר זה לא היבט של הסוף. אתה אומר... לא, אני מחפש את השם הערבי, לחפש מאיפה הוא בא. לא כאן ועכשיו. האם אתה אומר בוא נתהה על הגלגולים, לבדוק את הגלגולים הלשוניים של השמות ולבדוק מאיפה בא השם הערבי? אני רוצה את השמות הערבים, אני מתעלם עכשיו מהשמות מההשלכה על השמות יהודים. בכוונה אני משווה את זה לסיני,
ששם אין סיפור יהודי, וגם בירדן. ואנחנו מוצאים את השמות ומוצאים בהם היסטוריה. אני רוצה את ההיסטוריה הזאת פה עם השמות הערביים, אם יש. אני לא מצטט. אם אני הבנתי נכון בשאלה, אז בספר שלה אמר יש רקע נרחב מאוד היסטורי. זאת אומרת, אתה יכול לראות היסטוריה שלמה משלהי העת העתיקה או מתקופה המקראית, דרך שלהי בית המקדש, דרך התקופה, תקופות הרומיות המלוכות, ביזנטים, צלבנים, כולם פרוסים בתוך השמות הללו. זאת אומרת, אתה יכול לקבל היסטוריה שלמה דרך השמות השונים. אמר הביא כבר כמה דוגמאות לזה, הספר מלא בזה. זאת אומרת, המקומות, דווקא הספר לא עוסק בכאן. כלומר, יש לו גם איזה היבט של כאן לעכשיו והיבט לוקלי, אבל אם אני מבין נכון את השאלה, יש הבדל נגיד בין שמות היישובים הגדולים שמשקפים איזושהי היסטוריה שהיא יותר רשמית, יותר של מצביעים, מנהיגים, גברים שעברו וניצחו או הפסידו, לבין השמות המקומיים של עצמים בטבע שהם משקפים משהו הרבה יותר לוקלי ומקומי של קהילה קטנה, ולכן הם לכאורה משקפים שיח פוליטי. שמות הערים, העמקים, כן, הדברים הגדולים, אותם אני מחפש. תמצא אותם בספר. אני מחפש. לא יהיה קשה. יש בזיקה של שמות המקומות, במה שכתבת, התייחסות לתקופת המקרא, לתקופת... בוודאי. לא, מבחינת סיכום אחוזי, זאת אומרת, מבחינת משקל... הספר הזה הוא ספר, ספר תרבותי. לא ספר של סטטיסטיקאי או מבחינת נתונים. אבל אתה תמצא שהשמות הערביים מוסברים באמצעות השאלה גם מיסודות מקראיים. אם אני אתן לדוגמה, דבורי מיוחסת לדבורה הנביאה. אז יש יסודות מקראיים בספר, בסיפורים האלה. מה שהתכוונתי, המשקל של השמות, או סך הכל השמות של היישובים, נגיד סדרי גודל של כמה אלפים? לא. לא, מבחינת שמות שמופיעים שם, יש זיקה איפשהו לתקופות קדומות יותר? יש זיקה לתקופה הכנענית, יש זיקה לתקופת המקרא, יש זיקה לאנשי חז"ל, יש זיקה לרומאים, לצלבנים, לביזנטים ולמוסלמים. לא משהו סטטיסטי. אבל הסטטיסטי, אני אגיד לך, מרבית שמות היישובים, או חלק הערים בשמות היישובים, תתפלא לשמוע, מיוחסים, אני אומר, לסלאח א-דין. לסלאח א-דין. וזה לא סתמי, כי זו הייתה תקופה של ניצחונות. זו הייתה תקופה שבאה אחרי השפלות רבות, ולכן... כן, אבל חלק מהיישובים היו עוד לפני סלאח א-דין, זאת אומרת, זה קיימים. לכן אני אמרתי מיוחסים. עכשיו אני אגלה לך עוד דבר. שמות היישובים, נקרא לזה, הם מומצאים, ברובם. שמות עצמי מן הטבע, אני חותם לך, פלסטינים אותנטיים. זה ממש אחת המסקנות העולה מן הספר. אני רוצה לשאול על חיים. גם המונח הזה שמות מקראיים, הוא לא בהכרח שמות יהודיים. גם המקרא והיהודים, בני ישראל, שימרו שמות שהיו דומים בתקופה שלהם. לא כל שם שנמצא במקורות היהודיים הוא שם עברי או שם יהודי. גם השמות האלה שכאילו יש גאווה יהודית היום מודרנית, יש שני שמות מקראיים, הם לא שמות של יהודים, אלא קיימים בתקופה יותר קדומה מזה. כל מי שעושה בפולקלור יודע שהוא נמצא, העיקר זה, כלומר, אני בכלל לא יודע מה זה יהודי. אני לא חושב שיש דבר כזה יהודי נקי, או מוסלמי נקי, או נוצרי נקי. אנחנו תרבויות בייחוד באזורים הלא רשמיים שלהם נמצאים בדיאלוג כל הזמן. כל מי שמכיר מסורות סיפור, הייתי יכול להביא 100 מקבילות בספרות חז"ל לסיפורים שלנו. עכשיו, המקבילות, התכלית שלהם לא להגיד, לי יש סיפור יותר קדום, אז זה שלי עובד. יש נוודים, סוחרים, נשים, אנשים מסתובבים בעולם
ומעבירים סיפורים. מוטיבים, לא ניכנס לדיון באיך פולקלור עובד, אבל מוטיבים עוברים ואין שום דבר נקי. זאת אומרת, גם המקרא משמר אקדית ושומרית, משמר בעצם כלי קיבול לתרבויות שקדמו לו. ואנחנו יודעים שבשפה העברית, למשל, זה לא יסוד גדול, יש 3,000 מילים ביוונית. אתם אומרים ארנק, פונדק, יטריה, מתמטיקה, אתם מדברים יוונית, אנחנו לא יודעים, אנחנו מדברים יוונית כל הזמן. למה? כי אנחנו נפגשנו עם התרבות הזאת במשך 1,000 שנים, וקלטנו ונתנו, ובתוך הדיאלוג הזה נוצר דיאלקט חדש של השפה העברית, שהוא משוקע, גם האקדמיה, בלשון העברית, משתמש במילה יוונית שנקראת אקדמיה, שהיא לא בדיוק מילה בעברית, המילה הזאת. ולכן אנחנו נמצאים כל הזמן בדיאלוג. מה שמעניין זה לא מבעל הבית על ידע תרבותי כזה או אחר, אלא באיזה דיאלוג הידע התרבותי הזה נוצר, וגם משחרר סכסוכים הדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו לא בעלים על שום דבר, אנחנו משמרים בתוכנו מלא דברים של אחרים, ושהם גם לא של האחרים, אלא האחרים משמרים וכו' וכו'. אז כן. לא, אני מסכים איתך כל פעם, באמת, המודל מהלידה טבעית, אבל היום, בסיטואציה של הסכסוך, הניסיון הציוני לנכס את השמות כביכול העבריים והגלומים, הוא בא ממטרה פוליטית כדי לייהד ולהברק את המקום. אבל כשחושפים יותר את הידע, אז אנחנו מגלים שבעצם גם השמות האלה שמייהדים דרכם את המרחב, הם לא בהכרח שמות עבריים יהודיים. אין לי אלא להסכים. אני הייתי מוותר על הוויכוחים מלכתחילה. לא שואלים לא אותי ולא אותך כנראה. מתן, יש לי שתי הערות. אחד, קודם כל, לגבי מה שאמרת על הילדים שלך, שהם שומעים מוזיקה בעברית והם מאבדים את תרבותם, אני יכול להגיד לך שאבא שלי אומר אותו דבר גם עליי, ככה שזה לא בהכרח בעיה שהיא תרבותית ערבית, אלא היא כנראה תרבות כללי לגבי צעירים, והניסיון שלהם להתאחד באיזושהי תרבות אולי יותר גדולה, אבל זה הערה כללית. אני, בסוף דבריך דיברת על השפה השלישית, וגם אתה דיברת כרגע על נושא מקביל, ורציתי, אם תוכל להרחיב על, לאחר שסיימת והצפת את התרבות הזאת, האם לדעתך יש פתרון, או בכלל צריך להיות פתרון לדבר הזה, כפתרון יש לי מילה כזאת, מילה קשה, או ש... צעד אחורה, האם תוכל להרחיב, והאם לדעתך צריך להיות פתרון, ואם כן, מהו לסוגיה? לסוגיית הייהוד, לסוגיית היעלמות התרבות. האוטופיה שלי. בהקשר לזה ספציפי, האם זה שליד השם יפו, יופיע השם יפה, יפתור את הבעיה? להנחתי ולדעתי התשובה היא לא. ולכן השאלה, האם יש איזשהו דרך לנרמל את הסיטואציה? אם בכלל צריך לעשות כזה. טוב, אני לא בא לפתור את הסכסוך, אבל אני אגיד את הדעה שלי. החלום שלי שהשם העברי יופיע ליד השם הערבי שהיה לאתר, וכך נוכיח גם לעולם שבמרחב הזה יש דו קיום לשוני ותרבותי. ואני חושב, דע לך, אנשים, אם אתה, כאשר אתה מכבד את האחר, הוא גם מכבד אותך. זאת אומרת, כל החששות האלה, אין מה לחשוש עכשיו. אנחנו היום מדינה בת 70 שנה, ולא צריך לחשוש מהשמות הערביים. זה פשוט להפך. זה יראה לצעירים הערבים שהמדינה שאני חי בה מכבדת אותי. מכבדת הלשון שלי, את המורשת הלשונית שלי, את התרבות שלי, את הספרות שלי. ולכן הוא גם יכבד אותה, הוא לא יחוש ניכור. הוא לא יחוש ניכור כלפי מוסדות המדינה וכלפי גורמי התכנון. להפך, הוא יחוש קרבה. אז זה אומר שאין שפה שלישית. אתה אומר שצריך להיות שתי שפות, שפה אחת ושפה שנייה. לא, אז בדרך כזו אתה תשתמש בשני השמות ואני אשתמש בשני השמות. אז יש לנו מרחב שלישי. כמו בלגיה. לדוגמה. כן. התשובה שלך, ככה לאורך הניסוחים שלך, אתה מדבר אל הצעירים הערבים, אל הפלסטינים. ואני תוהה, א' אם הספר תורגם לערבית, וב' זאת אומרת, אני רואה שיש לך המון דו-שיח עם הערבים, לא רק שאתם היהודים, אלא גם עם הפלסטינים, אתה ככה מנסה להעביר איזשהו מסר
בסופו של דבר הספר פורסם בעברית. תורגם, צוות תרגם, איך אתה, את המסר אלינו אתה מעביר, איך אתה מעביר את המסר לחברה הפלסטינית, שיש לך, שאני שומעת ביקורת בספר שלך, ביקורת לא רק על החברה היהודית, אלא גם על החברה הפלסטינית. תראי, זה, איך אני אגיד לך, קודם כל לגבי הספר, יש התעניינות של גורמים מסוימים לתרגם אותו בערבית, אבל צריך לחכות עם זה. כי מי שמתעניינים מבקשים להפוך את הספר. מאיזו בחינה? הם לא מתנגדים למה שכתוב, אבל מה שאתם אמרתם. אומרים הספר מיועד לקהל היהודי. אין התייחסות בספר לדוגמה לאנתרופולוגים ערבים או פלסטינים או להיסטוריונים. רוב התיאוריות, לא רק החלק התיאורטי, גם החלק האמפירי נשען על מודלים, על גישות, ערביות, ישראליות וזה, אבל איפה כל האנתרופולוגים ואנשי הספרות ומה שכתבו הערבים פה? אין להם זכר. לגבי... שאלה. שאלה, כי החיבורים האלה אינם מזמינים קודם כל, זו אחת, שימו לב מה עושה ידע או ייצור של ידע. הוא גם משתלט על מה שאנחנו כותבים, גם אם לא, קודם כל הם לא זמינים בספריות שלנו. אבל מישהו צנזר אותך? לא. לא, לא. אז למה, נגיד, אם יש פה איזשהו... לא, לא, אני לא אמרתי ש... לא, אני שואל, למה זה לא הובא? היו בקשות דרך אגב. או שזה לא... מה? היו בקשות. או שזה אולי זה לא משהו ש... אולי יכול להיות שאני לא ראיתי צורך, אולי יכול להיות ש... תראה, מה שכתבו, מה שכתוב בערבית על המרחב הזה שנקרא פלסטין, אני מדבר על מחקר מודרני, הוא מעט מאוד, ידעו לכם, מאוד, מעט, מאוד, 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 אני חיפשתי ממש בנרות חיבורים על המקום, ולא מצאתי הרבה. כל מה, או מה שכתוב הוא פוליטי, פוליטי גרידה, אבל הוא לא תרבותי ספרותי. כן? זו גם אחת המסקנות שאני הגעתי אליה. עכשיו אני, יש לי ויכוח נוקב עם האוכלוסייה הערבית. קודם כל נתחיל בזה, זה כבר הערב השלישי. התקיים ערב השקה באוניברסיטת בן גוריון, באוניברסיטת חיפה ופה. ובחברה שלי לצערי הרב, אף אחד לא שאל אותי. אף אחד לא שאל אותי. אני אומר את הדברים בפרהסייה ובגלוי, ואני לא מסתתר. זה דבר אחד. אבל אני בכל זאת מנסה להעביר את הרעיונות שלי דרך מאמרים בעיתון, דרך, אני יודע, פרסומים פה ושם. אבל אגיד, אוסיף ואגיד שאני לא כתבתי את הספר, וחיים אולי עכשיו יכעס קצת, אני לא כתבתי אותו מתוך כוונות לאומיות. אחרת אני לא הייתי מציג את הסיפורים האלה, הייתי מעלים את רבי חנינא בן דוסא, והייתי מעלים את רבי יוחנן בן זכאי, הייתי מעלים אותם. אבל זאת לא הייתה המטרה שלי. הסתובבתי בכפרים, שמעתי סיפורים, אני לא רוצה את האיש ההוא שבטלוויזיה שאומר לך, לחם שוחט, הייתה משפחת שוחט בערב הסעודית ולא יודע מה. כל העניין הזה אני לא מעוניין פה, כי כולם יודעים שאין לי מדובר בתודעה, ביצירת תודעה כוזבת, בהמצאות, בשקרים, אני לא רוצה את זה. וגם היה עליה על הדעת, במקום הזה גרו הרבה עמים. היה עליה על הדעת שהם לא השאירו את חותמם במרחב הזה. מבחינת הפרסום, יש את השיטה של משירה דו-לשוני, והיתרון הגדול שאלה שקוראים את שני השפות אומרים שזה זהה. ואם אתה עושה דו-לשוני, ואני הייתי עכשיו בכנס של אימלה, והערכו יופי של ספרים דו-לשוניים. כנס של מה? של המזרחנים. אבל הגישה, בשירה זה דבר נפוץ, בערבית ובעברית. וזו גישה שמקרבת, כי אתה לא חושב, אני לא קורא ערבית, אבל אני יודע שבערבית יהיה כתוב אותו דבר, שלא יעשו מזה. זהו, על זה אני חושב עכשיו, להוציא את הסיפורים לפחות בעברית ובערבית. גם בבוטניקה יש כבר ספרים כאלה, מגדירי צמחים של בדואים, בערבית ובעברית.
אני אגיד משהו על העריכה של הספר, משום ש... א', בעקבות הדבר הזה, הספר הזה מיועד לקוראי עברית. הוא לא רק כתוב בעברית, הוא מיועד ליהודים קוראי עברית. יש לזה יתרונות, יש, זה מעלה שאלות, וזה העלה כל מיני ביקורות. היה רעיון של אמר באלג'זירה, הרעיון היה מצוין, ולא פשוט כל כך. לא פשוט בכלל. עכשיו, אמר מיקם את עצמו, לא בא לסנגר על אמר, אמר עושה את זה הרבה יותר טוב ממני, אבל מבחינת העריכה של הספר, א', זה אומר, לא נגענו לאמר במילה. זאת אומרת, אף אחד לא אמר לו זה או לא זה, או כאן מותר או כאן אסור. היה צריך להעביר את הספר הזה במערכת שעושים, סדרה שעוסקת בספרות יהודית וישראלית. לכן אמרתי, היה בעיניי חשיבות מאוד גדולה שזה ספר, בעיניי ספר ישראלי. הוא עוסק במרחב הישראלי, הוא עוסק באנשים שחיים במרחב הישראלי. ולכן היה חשוב שהספר שיצא בסדרה שעוסקת בישראליות. והספר התאים לנו, וגם לכן בעיניי זה יפה שזה היה ספר שחותם את הסדרה הזאת. כי הוא אומר משהו יותר מורכב על, על הישראליות מאשר ברנר, עגנון, ביאליק ו... וככה. וחלוצי העלייה הראשונה והשנייה. ועכשיו מבחינת אמר מיקם את עצמו, הספר הזה ממוקם, וזה בגלל שזה ספר של פולקלוריסט. הוא לא מבקש לי, גם אני כשערכתי אותו אמרתי לו, יש לך פטיש, יש לך מסמר, אתה לא נותן את המכה. זאת אומרת, אתה לא מוציא את המסקנות הפוליטיות שאנחנו, כאילו הקוראי המדומיין רוצה שהוא יוציא, שהוא ייכנס בזה וייכנס בהוא, הוא לא נכנס בהם. ספר מאוד עדין. והעדינות שלו נובעת מזה שהוא פולקלוריסט. הוא לא רוצה להכריע מי צודק בוויכוח, הוא רוצה להראות את ההיסטוריה של, של הסיפורים של הסיפורים של המקומות. זה הוביל לביקורות משני הצדדים, אבל זה גם מאפשר את הקבלה של הספר הזה בקהל קוראים שהוא לא הקהל שיושב כאן. שהוא כאן, זה נורא נחמד, אבל נראה לי שלא צריך לשכנע אתכם כל כך. יש קהלים יותר קשים. יש קהלים יותר קשים, והספר הזה מצליח להגיע במקומות שספרים אחרים לא הצליחו להגיע אליהם, משום שבמידה מסוימת הוא מאפשר קריאה שהיא לא לעומתית. וזה דבר חשוב, הספר הזה הוא לא ספר לעומתי, כי הוא עוסק בפולקלור, והוא מסיט כל הזמן את הדיון הפוליטי מהשאלות הבוערות, כמו שאמרת, או מהכרעה, אלה כבר סוגיות אחרות, מגדר, יחסי הורים ילדים, יש שם כל מיני סוגיות שעולות. וזה מאפשר לקרוא את הדבר הזה להרבה פחות מערכות הגנה, בעיניי. שאלה אחרונה, פרנקי. אני יודעת שדיברתם על פולקלור, אני אולי לא היחידה פה בחדר שלמדתי קצת הרבה מספרים בהוצאת מינרווה, אגדות הוואדי ורמת דאגת השלפר, והם דו לשוני, בצורך העניין. ויש שם גם לפחות שני סיפורים על שמות של מקומות, שזכורים לי, הסיפור על אום עלי והסיפור על טובה. אז קודם כל רציתי לדעת אם... ועוד אחד, ועד אל מג'נון הגעש. כן, נכון. אז זאת אומרת, אתה השתמשת בבורס, זה נראה לך אותנטיה, כחומר פולקלורי. כי אמרת שלא היו הרבה פרסומים פולקלוריסטיים, אבל זה ממש... כן, אבל זה לא... אבל מי אמיתי. כן, אבל זה שם לא מחקר. זה תיעוד. זה איסוף, זה איסוף. תיעוד. אני מתייחס למחקר. כן. מחקר. זאת אומרת, לא היו הרבה פרסומים ומחקרים על הנרטיב הפלסטיני של המקום. הסיפור על טובה שהוא באמת יוצא דופן, הוא נמצא אתכם בספר אותנו, כי הוא סיפור... כן, נמתח אותו גם לרוחב ולאורך, איך שאומרים. ולאורך. טוב, אז קודם כל תודה, תודה אמר, תודה חיים.